מלמעלה. לא, לא, לא. כן, איפון! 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 יש! מדליה! מדליה תורת הנבחרת ישראל בג'ודו! את החגיגות הגדולות בכחול לבן הערב בבודוקן אי אפשר היה לעצור. משהו ביום המיוחד הזה בנבחרת שלנו הביא לכך שכל אחד הביא את הערך המוסף הזה ונתן מעצמו עוד קצת למען הקבוצה. אני ידעתי שאם אני אתן את הנשמת הלב אני אוכל לעשות את זה. האמנתי, נכנסתי, ובסופו של דבר זה קרה. אחרי שבוע של אכזבות, וכבר כשנראה היה שהג'ודו הישראלי יצא בידיים ריקות מטוקיו, נבחרת ישראל התפוצצה על המזרן. זה פשוט נס. שבוע ימים, אנחנו בוכים, וואו. אנחנו תשושים, אנחנו מצפים להצלחה, וזה לא מגיע. היום הוכחנו שיש לנו ספורטאים מדהימים. כל אחד פה חווה כישלון אישי בתחרות שלו, ובזכות הצוות המקצועי, בזכות אורן ושני, וכל הצוות המאמנים הצליחו להרים אותנו מהקרשים שהיינו מרוסקים לגמרי. אני בכיתי פה על הרצפה, כל אחד פה היה מרוסק. את העוצמות שאיתן הגיעה הנבחרת, ניתן היה להרגיש כבר מהרגע הראשון. יופי, פלון, יש! ניצחון ראשון לישראל. זו הייתה תצוגה של אחדות, גיבוש קבוצתי והתעלות אישית. שני מאמנים שהפכו להיות ראש אחד, ספורטאים שפתאום לא נלחמים רק עבור השם שלהם, אלא עבור נבחרת שלמה. עשינו זה. אם אחד היה מוותר ולא נותן את הלב, זה לא היה קורה, אבל כל אחד נתן את הלב, את הנשמה שלו. נלחמנו, הזענו, והגענו לרגע הזה, ואין עלינו, ואני אוהבת כל אחד ואחד פה וששם בקהל, ואין עלינו! כבר במשוכה הראשונה מול הנבחרת האיטלקית, הישראלים שמו את כל הביקורות בצד והראו רוח לחימה. איזה מתח, האם השופטת הולכת לתת קנון השלישי? כן! כן! לא יאומן, לא יאומן. ישראל עולה לרבע גמר! ישראל עולה לרבע גמר, איזה תותחית! בהפרש של כ-10 דקות, גילי שריר בת ה-21 ניצחה פעמיים את מי שזכתה במדליית הארד במשקל שלה ביום רביעי האחרון. והעניקה לנבחרת ישראל את הכרטיס לרבע הגמר. גילי, אולי הגיבורה של הגיבורים הראשונים. גילי! זה היה קרב כמו כל קרב, לבוא, לנצח, ובאמת על השניות הראשונות הרגשתי אותה, אני הבנתי שאני יכולה לעשות את זה. גם למעצמת הג'ודו מצרפת, הג'ודאים הישראלים עשו חיים קשים, והיו קרובים לניצחון. לא! היא נכנסה למצב שהוא לא מתאים לה. אבל ישראל עוד לא סיימה את חלקה, יש גמר בית מפסידות. למרות ההפסד לצרפת, בנבחרת הבינו שיש להם כאן הזדמנות אדירה לתקן את השבוע הקשה שהיה. נפס בשרבול, פטר בינתיים קצת מתפשר על האחיז. נכנע, יפה מאוד. נכנע, פתאום המצח. 3-2 לישראל. הרשקו וסמאג'ה הרביצו בחניכים שלהם תורה. וניצחון חלק 4-2 על ברזיל העלה את הישראלים לקרב על מדליית הארד. אופה, זה טוב לנו, איפון! כן, ניצחנו. כן! יש לך הזדמנות לעשות מדליה אולימפית, אתה נותן את החיים שלך, זה מה שהם עשו. כקבוצה, אני חושב שכל אחד תפקד בצורה מדהימה, וזה הלך לנו בדיוק כמו שרצינו. כעת כל מה שהפריד בין ישראל לפודיום היה הנבחרת מרוסיה. תסגי כאן, מביא אותו! איפון! לא יובה! איזה אלוף! מנסה עוד אחד! כן, תגידו לוזר לרעת. כן, איפון! איפון! ארבעה ניצחונות רצופים של מוקי, הרשקו, פלצ'יק ונלסון לוי נתנו את האות לחגיגות, והג'ודו הישראלי שב לקדמת הבמה. מדליית ארד לישראל! בבודוקן! במשחקים האולימפיים בטוקיו 2020! ניצחנו את אחת נבחרות הכי חזקות בעולם. זה מעצמת על. רוסיה זה מעצמת על. חוסר ההצלחה בתחרות האישית עוד ייבדק לעומק, אבל בסופו של דבר, הג'ודו הישראלי יצא עם טעם מתוק מטוקיו. מעבר להישג הגדול ולמדליה ההיסטורית, אנחנו קיבלנו פה גם שיעור על אמונה, לחימה וכוחה של נבחרת.